טוב, חלק 2 של סוכריה רעילה. טוב, לי... טוב, זה ממש קשה, זה צמוד. יאללה, תסתובבי. טוב. יאללה. תביא למטה. יאללה. לא. לא לאכול. טוב, לא נורא. זה? כן. זה היה פה? לא. אז איפה זה היה? פה. אז כן. לא, לא. זה של חולים. יותר מלא חולים, די. עכשיו אני יותר לא יכול. מה זה? איפה זה היה? לא. לא. אם בחרת אותו דבר כמו שלי, נו יאללה. זה? נראה לי בחרנו אותו דבר. כן. סוכריה שלי. טוב, אם זה היה שלה, תגידו לי, זה היה שלי. תגידו לי. ביי. רגע.